בוקר טוב, שלמה, איזה כיף, תודה רבה שבאת. באמת, אני מאוד מעריך את זה. ככה, עם כל הנכונות, לבוא, להיות, לתת. באמת, בלי שום, בשמחה. אני מאוד מאוד מעריך את זה. מהמון אהבה. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. קודם כל, תן לנו כמה מילים לחברים שמאזינים לנו. מה העיסוק שלך? אתה קאוצ'ר? כן, נכון. מה זה קאוצ'ר בעצם? בכללי, קאוצ'ר, הרעיון שלו הוא שהוא מתעסק הרבה יותר בהווה ובעתיד. זאת אומרת, מטפל רגשי הרבה פעמים חוזר איתך הרבה יותר אחורה על העבר. קאוצ'ר הוא הרבה יותר על העכשיו, איך אנחנו מתקדמים, מה המטרות, איך אנחנו משיגים מטרות, איך אנחנו משנים. זה ברעיון מה שקאוצ'ר. אני עושה כזה שילוב, יש לי כזה שיטה מעצמי שאני משלב גם העבר, גם את העתיד, מאוד מאוד תלוי לפי הבן אדם. וברעיון אני עושה קאוצ'ינג להחלמה. זאת אומרת, אנשים, גם לחיים וגם לחמה. הרבה פעמים יש אנשים שיש להם אורח חיים וצס להם התמכרות. זה לאו דווקא שהם עכשיו בהתמכרות והרסו את כל החיים וממש תקועים בתוך העניין. זאת אומרת שיש להם התמכרות בצד. פתאום נופלו להתמכרות לאלכוהול, לסמים, להימורים. אז אני נכנס לעניין, מתחיל לעשות סדר, גם לטפל בהתמכרות וגם לגבי החיים. כי הרבה פעמים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, הפתרון הוא נמצא בעצם אורח החיים. אז זה בכללי מה שאני עושה. קוראים לזה sobriety coach באנגלית, בעברית אומרים קאוצ'ר להחלמה, לחיים ולהחלמה. אז אתה בעצם, ההתמקדות שלך כקאוצ'ר זה בהתמכרויות או לא רק? אני קורא לזה קאוצ'ר לחיים ואני מתמחה בהתמכרויות. זאת אומרת, בדרך כלל אנשים באים אליי כי יש להם איזה סוג של התמכרות, אבל גם יש הרבה שתקועים. יש את הקטע הזה שאנשים מרגישים תקועים בחיים. אני מרגיש דיכאון, לא יודע מה לעשות, אני מרגיש שאין לי כיוון, אז אני נכנס לשם, ובדרך כלל יש איזושהי התמכרות שם שהם לא מודעים לזה, או שהם כן מודעים, ומפחדים לראות את זה ככה. אתה יודע, יש כזה סטיגמה גדולה על המילה התמכרות. אנשים מפחדים מהרעיון הזה. כן, כן, נכון. ברגע שאנחנו חושבים על זה, הרבה אנשים מתביישים, בכלל להודות שמכורים. סתם עם סיגריות אפילו קשה לי להודות שאני מכור. הרבה אנשים שואלים אותם, מכור סיגריות? לא, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. אז לא יודע, מכור, כאילו, מה זה הסטיגמה הזאת? טוב, אז תן לי בגדול, אתה מומחה להתמכרויות, יש לך הרבה ניסיון עם זה, כבר למעלה מעשור. נכון. אתה מתעסק עם זה. אז תן לי קצת תמונה יותר רחבה על מה זה התמכרות. כאילו, מה זה הסטיגמה הזאת? מה זה הדבר הזה שאנשים כל כך נרתעים ממנו? מה יש בפנים? אז אני אתחיל ככה מיהו המכור בעצם, מה זה התמכרות. אז על הפשוט, התמכרות זה בעצם דבר, בן אדם שלא יכול לשלוט על עצמו ומאבד את עצמו. סוג של חוסר שליטה באיזשהו דפוס עשייה, אם זה במחשבה או זה ממש פיזי. עכשיו, זה מאוד מאוד בפשוט. ממה שידוע לי, אין איזושהי הגדרה ספציפי שכולי עלמא מסכימים לזה. אז יש כל מיני הגדרות לזה. בהגדרה שאני הולך איתה, וזה הכי פופולרי בעולם, וזה גם נובע מהתוכניות בארצות הברית, קבוצות תרפיה שהם עושים ביחד, זה שהמכור זה בעצם בן אדם שיש לו אישיות של התמכרות. מה הכוונה? הכוונה היא שיש לו מאפיינים ספציפיים שדווקא נתפסים בבן אדם הזה. למשל, לבן אדם שיש לו אישיות של מכור בדרך כלל יש לו ריכוז עצמי מאוד גבוה. זה מאפיין אחד מהדברים שלו. זאת אומרת שהוא מאוד עסוק בעצמו, רואה את עצמו, וגם כשהוא עוזר לאחרים זה מאוד קשור להעני, לעצמי. קשה לו מאוד לראות את הסביבה, קשה לו לראות מה קורה מסביב. ותשאל אותי, הרבה אנשים אומרים לי, לי אין את הבעיה הזה, אני כן רואה את האחרים, אז אני לפעמים, הרבה פעמים בודקים איתם, זה לקיצון השני. אז הם פתאום מאוד עסוקים מאחרים. אין את האיזון הזה. הנה, קיצוניות זה עוד מאפיין שיש בעניין הזה. האישות של המכור הוא מאוד קיצוני. זאת אומרת שהוא מקצין הכל. מאוד קשה לו להיות בשביל הזהב. בכל נושא. אם זה במחשבה, הוא חושב, למשל, יש לו דעות, הדעות שלו קיצוניות. אם זה קשור לאוכל, למשל,
הוא לא יסתפק בסוכריה אחד, הוא ילך על 10 סוכריות. אין לו את אנחנו עוברים עכשיו על הלאה, אין לו את הסיפוק הזה, שזה עוד מאפיין מאוד של המכור, שיש לו חוסר סיפוק תמידי. כל הזמן מחפש איך לספק את עצמו. אם זה באוכל, קשה לו להסתפק, הוא חייב הרבה בשביל זה. אם זה ספורט, אם זה עשייה, כל הזמן, גם בלימוד תורה. חייב ללמוד הרבה, בשביל מחפש למלא את החוסר סיפוק הפנימי הזה, תמידי. עוד מאפיין למשל, מאוד מאוד בולט, זה אובססיה. אובססיה בדרך כלל, כשאני מדבר עם אנשים, זה אחד מהדברים שאני מאוד מתמקד על זה, זה אובססיה. זאת אומרת שהבן אדם אובססיבי במחשבה, בהתנהגות שלו, קשה לו מאוד לעצור, קשה לו מאוד להגיד לא, קשה לו להיות רגוע. עכשיו, הבעיה עם אובססיה זה שהבן אדם אפילו לא קולט שהוא באובססיה. הוא כל כך רגיל לזה, שתחשבו על זה זה כמו מחשב, שיש לכם מחשב, ויש את הוונטילטור מאחורה, והוא עושה המון רעש, וזה בעצם לא מפריע לך, אתה על המחשב, אבל יש את הרעש הזה ברקע. זאת אומרת, אובססיה זה מאוד כזה רעש ברקע, שלא נותן לך להיות בהווה, לא נותן לך להיות פנוי. למשל, אם מישהו, ניקח עבודה. הרבה אנשים מכורים לעבודה, והם לא רואים את זה כהתמכרות, כן? הם כל הזמן קשורים לעבודה. אז גם כשהם חוזרים הביתה, והם חוזרים לאישה ולילדים, הם לא פנויים לגמרי אליהם. הם יהיו עם האישה וילדים, אבל תמיד יהיה להם את הלחץ הזה בפנים, את החוסר שקט הזה, כי הם באובססיה לעבודה, כן עשיתי, לא עשיתי, אני חייב לעשות עוד, לעבוד עוד יותר. הם לא פנויים, חסר את השלווה הזה. זאת אומרת שזה הכי פופולרי מבחינת המכור, שיש לו אישיות מסוים. ואני ראיתי את זה גם, אני רואה ילדים, שאפשר לראות אפילו על ילדים, כשהם כבר צעירים מאוד מאוד מאוד, אפשר לראות עליהם שיש ילד אחד עם אופי כזה, יש ילד אחד עם אופי כזה, ואפשר כבר לזהות על הילד הזה, שיש לו איזשהו אופי, נטייה להתמכרות. זאת אומרת, כל המאפיינים האלה בעצם גורמים לבן אדם אי נוחות. כשילד גודל, כן, הוא עכשיו בין 2, 3, 4, הוא גודל, ובאופי שלו, הוא לא עושה את זה בכוונה, באופי שלו יותר אובססיבי, הוא יותר בהכחשה, בחוסר כנות, גורם לו אי נוחות. אז הוא לא יודע איך להתמודד עם זה. אז הוא בעצם מחפש כל הזמן פתרון כדי, איך אומרים, להשקיט את הרעש הזה, כדי לא להרגיש רע עם עצמו. כשהורים, ככל שההורים אומרים יותר נו בצורה לא טובה, אז הוא מקבל עוד יותר מצפון רע, ועל מי שהוא, על איך שהוא, אז כל הזמן מחפש פתרון. עכשיו, ילד קטן לא יודע מה זה סמים, אלכוהול, מה שזה, אז הוא מתחיל בצורות כמו, אם זה סוכריות, אוכל או תשומת לב. זאת אומרת, לא טוב לו, הוא לא יודע איך להתמודד עם האופי הזה. זה... וואו. אוקיי, אז אתה אומר שיש בן אדם שמה זה מכור? זה אופי. זה עונה לי על השאלה שלי מקודם, למה כל כך קשה לאנשים להודות בזה, מתביישים בזה, גודל עם זה, הוא כבר דוחף את זה ומדחיק את זה ומכחיש את זה מגיל מאוד מאוד צעיר. וואו, אז אוקיי, יש לבן אדם אופי של מכור, הוא נולד לתוך הדבר הזה, או שלא יודע, קיבל פאץ' בגיל שנה או שנתיים, וזה הפך אותו, לא משנה, הבן אדם גודל עם אופי כזה של מכור. כן. זאת אומרת שהוא מפתח עם הזמן את הנטייה להתמכר. למה? כי הוא פתאום קולט שההתמכרות נותן לו מענה, סוג של מענה לקושי שהוא חווה בפנים, שהוא לא מודע לזה. זאת אומרת שרוב האנשים לא מודעים לקטע הזה של האופי. זה לא שהם אומרים, אני לא מכור, הם לא מודעים לעניין הזה. ברגע שמדברים איתם, הם מסבירים להם את הדבר הזה, הם פתאום קולטים, רגע, זה נשמע לי די מוכר מה שהבן אדם הזה אומר. האופי הזה, יש לי כזה אופי. זה לא אומר שאתה עכשיו מכור, אתה מסתובב עם דבר מכור. לא. יש לך אופי שהנטייה שלו הוא הרבה יותר, הסיכוי שלך להתמכר הוא הרבה יותר גבוה. אז לא צריך להסתכל על זה כאנשים אומרים, וואי, אני מכור, אני שרוף, אני פסול. לא. יש לך אופי שהנטייה שלו יותר התמכר, והרבה יותר קשה להיגמל מזה, כי אתה תמיד עסוק בבריחות. וואו, אז אתה אומר, יש אופי של מכור, זה מתבטא באובססיה, חוסר כנות, מה עוד אמרנו? יש את ההכחשה, ההדחקה, שמדחיקים הכל, מכחישים, רגישות יתר, מאוד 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 רגישים. ריכוז עצמי אמרנו? ריכוז עצמי מאוד גבוה. יפה, אז יש פשוט רשימה של דברים, שאם בן אדם רוצה לדעת,
מה זה מכור, הוא נכנס לרשימה הזאת. כן, זאת אומרת, ליתר דיוק, זה אומר שהרשימה הזאת זה בעצם קיים אצל כל בן אדם בעולם. מה ההבדל? אצל המכור זה הרבה יותר מוקצן. זה ההבדל היחיד. זאת אומרת, כשאני מדבר עם אנשים לריכוז עצמי, כמעט לכל בן אדם יש איזשהו ריכוז עצמי. אבל אצל מישהו שיש לו אופי שמכור, המינון שלו הרבה יותר גבוה. זה לא אומר עכשיו שכל הרשימה, הוא אומר כן, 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 לא. יש מכורים שהרבה יותר מוקצן אצלם ההכחשה, החוסר כנות. יש כאלה שיגידו אימפולסיביות. יש כאלה שיגידו מצבי רוח, גם מאוד מאפיין את המכור, מצבי רוח משתנים. זאת אומרת שיש להם יותר מוקצן, מאשר הבן אדם הנורמטיבי, בוא נגיד, שאצלו זה לא כל כך מוקצן. אז אם יש לכל בן אדם מהרשימה הזאת, איך אני אמור לדעת שאני נגיד מכור? זאת אומרת, אני מסתכל, אני מזדהה, כן, ריכוז עצמי, אימפולסיביות. איך אני יודע שהמינון שלי הוא מוגזם ביחס לאחרים? איך אני יודע לזהות את הקו תפר? שאלה טובה. אז ככה, בדרך העולם, איך שזה הולך זה, שבן אדם מגיע לאיזשהו סבל או נזק. אז הוא בעצם אומר, מתעורר. עד שהוא לא מגיע למקום שהוא סובל ונגרם לו נזק בעקבות זה, אין לו סיבה לחשוב על זה ולבדוק את זה, הכל בסדר. אז לכן, מה שקורה בעולם זה, שבדרך כלל, אלו שהגיעו לתחתית, הם אלו שמתעוררים ואומרים, וואו, יש לי התמכרות. וגם מה שקורה מזה, שהעולם מסתכל על זה, הם מכורים, דווקא אלו שהגיעו לתחתית, לא אלו שלא הגיעו לתחתית או נזק. שזה סוג של טעות, כי בעצם, אם אתה יושב עם בן אדם מקצוען, מישהו בתחום, גם בן אדם שאני מכיר הרבה אנשים מסביבי שחיים, יש להם אופי של מכור, אבל מה? הם לא הגיעו למקומות של נזק וסבל. מספיק. זאת אומרת, ניתן לך דוגמה. הבן אדם, יש לו תקופות. יש לו תקופה שפתאום הוא רואה המון סרטים עד מאוחר בלילה, ואז הוא עוצר. אחר כך יש לו תקופה שהוא שותה הרבה אלכוהול, הוא עוצר. אחר כך יש תקופה שהוא מאוד עסוק בעבודה. הוא לא קולט את הדפוס כאן. למה? כי הוא תמיד שולט על זה. מבחינתו הוא בשליטה. אבל אם אני יושב עם בן אדם, אני אומר לו, תקשיב, אתה באמת מבין מה עובר בחיים שלך, שאין לך את השקט, אין לך את השלווה, אין לך אתה לא פנוי, אתה תמיד רץ מדבר לדבר, אולי אז הוא יגיד, קודם כל הוא יהיה בהגנה, אבל אם הוא מוכן, יש לו פתיחות, הנה עוד מאפיין של המכור, שראש סגור, הוא לא מוכן לקבל פתיחות לדעות שונות, ויכול להיות שיש פה, אם אני אשב איתו והוא מוכן לזה לפתוח, הוא יבין שבאמת יש לו דפוסי התנהגות של מכור. רק מה? הוא מנהל חיים, אז למה שהוא יעצור? הוא מרוויח את הכסף שלו, יש לו משפחה. איפה זה מתבטא? אתה יודע איפה זה מתבטא? בילדים. אתה יודע, הבן אדם לעצמו, בסדר, אתה לא רוצה לעשות את השינוי, אתה התרגלת לחיים של המון עומס, אוקיי, אבל זה מתבטא בילדים, שהילדים גודלים, ופתאום הילד, שיש לו גם אופי כזה, אין לו את היכולות כמו של ההורים של סוג של שליטה. יותר מזה, הדור הקודם לא היה להם את הפיתויים שיש של היום, אתה מבין? וואו, אז בוא נסכם את זה. יש בן אדם שהוא מכור, הסטיגמה הזאת של המכור, זה תמיד נשמע כמו מכור לסמים, מכור להימורים, מכור לאלכוהול. כאילו הדבר שאליו הוא מכור מאפיין אותו כמכור. מכור לסיגריות. אתה עושה פה שינוי גישה. אתה אומר... אז אותו שינוי גישה אומר בעצם, המכור הוא אופי של בן אדם שקשה לו להתמודד עם התהפוכות קישקס. כואב לו, יש לו רעש במוח, הוא מחפש שקט. הוא מחפש רגע אחד, מה ייתן לי מנוחה, והוא יכול למצוא את זה בסמים, הוא יכול למצוא את זה באלכוהול, בהימורים, בעבודה, בטלפון, בסרטים, באוכל, מה לא בעצם? כל דבר שנותן לו איזה רגע אחד של שקט מהמוח של עצמו, אז הוא אפילו דיכאון, נכון? יכול להיות שבן אדם מכור לדיכאון פשוט. הוא נהנה להתחשבש בתוך האיכסה של עצמו ולהגיד איכסה לי ומגיע לי. יותר רחמים עצמיים. רחמים עצמיים? כן. זה יותר מה מניסיון שלי ומה שידוע לי. אפשר להתמכר לרחמים עצמיים, וזה מוביל לדיכאון, זה כבר יותר שלב יותר מאוחר, אבל כן, אפשר להתמכר לכל דבר. זאת אומרת, תחשוב על זה ככה. בעצם אנחנו יצורים הישרדותיים. מה זה אומר? שאנחנו בטבע שלנו הישרדותיים. אנחנו נעשה כל דבר בטבע שלנו כדי לשרוד.
מה זה אומר? כמו שאמרת מקודם, לא טוב לי, אני מחפש שיהיה לי טוב. כן, אני מחפש לשרוד, אני מחפש שיהיה לי איזשהו מענה בסדר, שאני יוכל לשרוד את המצב. זה בעצם מה שקורה מגיל ילדות. הילד גודל, הוא כל הזמן מחפש לשרוד שיהיה לו טוב. לא רק לשרוד שימות, לא, להפך, שיוכל לחיות. אבל קשה לו מאוד, הוא לא יודע איך להתמודד. ויותר מזה, ההורים גם לא ידעו לתת לו את הכלים איך להתמודד. אז הוא כל הזמן מחפש. ככל שהקושי יותר גדול, החיפוש יותר גדול. מעניין. אוקיי, אז אם אני מבין נכון, אותו בן אדם, כאילו, בהיגיון, עכשיו הוא מכור לסמים, הוא שתה כוס אלכוהול, אז בפעם הראשונה, בפעם החמישית, זה נותן לו את השקט הזה. אבל בסוף הגוף מפתח amusement, איך אומרים? הוא מפתח חסינות מול הדבר הזה, וזה כבר לא נותן לו את אותו שקט, את אותו סטלה שזה היה נותן לו בהתחלה, אז הוא בהכרח יהיה חייב לשתות עוד. נכון. וזה ירידה משם. נכון, נכון. קוראים לזה מחלה פרוגרסיבית. הכוונה היא שהיא לא, היא תמיד מתקדמת. פרוגרסיבית הכוונה היא שהיא מתקדמת עוד ועוד ועוד ועוד. כמו שאמרת, לא מספיק, צריך עוד. אין לה סוף. זה לא שואל מספיק לי כוס אחד וזהו. מתקדמת עוד ועוד ועוד ועוד. עכשיו, יש פה הטעיה מסוימת, שאנשים בעצם אומרים, טוב, אני כבר שנה, שנתיים שותה, 5 שנים, 10 שנים שותה, וזה בסדר, אין לי שום בעיה. אני מצליח לשתות רק בשבת. יש הרבה סיפורים, אנשים שבגיל 40, 50, פתאום מתחילים לפתח התמכרות. זאת אומרת, שוב פעם, בגלל שהאופי הוא התמכרותי, אז עכשיו, גם אם בן אדם שתה כוסית כל שבת, אם הוא ייכנס למצב קשה מאוד, שאין לו פתרון, אם זה חס ושלום מישהו מת במשפחה, איזשהו אירוע מאוד גדול וטראומטי, הנטייה שלו להתמכר, לקחת את זה להתמכרות, הרבה יותר גבוהה ממישהו אחר. זאת אומרת, אם הוא לא מטפל באופי שלו, הוא לא עושה שינויים, הוא לא לומד איך להתמודד עם זה, הוא בסיכון מאוד גבוה. ויש הרבה סיפורים, אנשים שבגיל 40, 50, שכבר בנו משפחה, אבות לילדים, שפתאום מתחילים להתמכר. ומה זה מתחילים להתמכר? הם פתאום נתפסים על זה, והם לוקחים את ההתמכרות הזה, וזה הורס להם את המשפחה, את החיים, לאט לאט. זאת אומרת, הם לאו דווקא היו עד אז מכורים. בלשון, כמו שאמרת בלשון העולם, אמרת את זה מאוד טוב מקודם, שבעצם העולם מסתכל על זה כהתמכרות, הימורים, סמים, זה הבעיה, זה ההתמכרות. ואתה צודק מאוד שהגישה אמורה להיות שונה. זה לא ההימורים, זה לא הסמים שהבעיה, הבעיה היא האופי עצמו. כי גם אם בן אדם יעצור את ההימורים שלו, אם הוא לא יעשה שינוי פנימי, אז הוא יעצור את ההימורים, הוא ימצא משהו אחר. הרבה אנשים אני מכיר, ואני מדבר איתם, אומרים לי, תשמע, אני הייתי מאמר הרבה, עצרתי, זהו, אני נקי. כן, יפה מאוד, נשמע טוב. אם אני קצת בודק אותו ונכנס יותר לעומק, אני קולט, אוקיי, הוא לא עושה הימורים, אבל הוא עכשיו מכור לעבודה. מה עשית בזה? לא עשית בזה שום דבר. זאת אומרת, הוא לא טיפל בבעיה הפנימית. אז אנחנו תכף נפתח קצת יותר את הטיפול, את הצורה שאתה אומר, צריך לעשות פה איזה שינוי, אתה כבר מתחיל לרמוז לי על הצורת טיפול, אבל אני כן רוצה עוד קצת לפתוח את מה זה. כן. כן, אני רוצה לפתוח, אתה אומר, דיברנו מקודם על הכאב, זאת אומרת, הבן אדם סובל, ולכן הוא צריך עזרה, נכון? הוא מכור, גם אם הוא לא מכור לאיזה חומר מסוים, או משהו מסוים שהוא בורח אליו, מהכאב הזה, אבל הכאב שלו מכריח אותו לברוח למקום הזה. וגם אנחנו מוסיפים שזה דבר שמתדרדר. זאת אומרת, זה כל הזמן נמצא בהידרדרות, והוא מגיע בסוף לכאב עוד יותר, והכאב הזה הולך וגודל, וזה עכשיו כאילו זה עושה לי קצת סדר, זה מדהים, התפיסה החדשה הזאת, אני יכול להבין הרבה יותר דברים על ההתמכרות. בן אדם שמתגלגל ברחובות, ואוסף כסף, אני רואה אנשים, אני לא רוצה להזכיר עיר אפילו, אנחנו בארץ ישראל, ואני רואה אנשים מתגלגלים ברחובות, עם הבירה שלהם, אוספים כסף, שפוכים על הרצפה. אני אומר לעצמי, אין לבן אדם הזה משפחה, אין לבן אדם הזה אישה, ילדים, לא יודע, הורים, אחים, מה? וזה לא אחד, זה לא 2, זה כל הזמן. איך בן אדם, אני צריך שעוד קצת תרחיב לי את התודעה, איך בן אדם מגיע למצב כל כך שפל? כאילו, פתח לי את מה שהתחלנו לדבר מקודם, עוד קצת. אוקיי, אתה בעצם שואל אותי איך בן אדם מגיע לכזה מצב
שהוא זרוק על הרצפה. בסדר. הרעיון הוא ככה. זאת אומרת שאני ככה לפני כן אני אוסיף, לי יש הסבר למי הוא המכור שאני אישית יותר אוהב. כן? זה מה שיותר מקובל, מה שאמרנו מקודם. אני אוהב להוסיף לזה קטע שלמדתי בפסיכואנליזה, ואני מאוד אוהב את ההסבר הזה, מישהו מסוים, לא לכולם, יש גם את פרויד. פרויד מביא את הרעיון הזה של האגו, סופר אגו ואת האיד, שגם אפשר להסביר את זה. מה הכוונה? הכוונה היא שיש את האיד, הוא קורא לזה, ID. זה איזשהו חשק פנימי, איזשהו כוח פנימי, שהוא ממש בלא מודע שלנו, הכוח שלו זה הישרדותי מאוד כלפי חיים וכלפי מוות. אני לא אכנס לפרטים עכשיו. אחר כך יש לנו את הסופר אגו, שזה בצד השני, שהוא בעצם המוסרי. זאת אומרת, יש לנו בתוכנו איזשהו בלא מודע כוחות מסוימים. כוח יותר מוסרי, כוח שהוא פחות מוסרי, יותר הישרדותי, יותר חיותי. ויש לנו את האגו באמצע. האגו באמצע בעצם, העבודה שלו זה אנחנו, בהווה עכשיו, כל אנחנו. האגו הזה בעצם אמור להיות השופט בין השתיים. מאוד מסביר את הקטע הזה שיום אחד אתה מרגיש שאתה רוצה להתפרץ, יום אחד אתה מרגיש מאוד מוסרי. איך זה יכול להיות? אתה כזה או אתה כזה? יש כזה מושג בהתמכרות שדוקטור ג'ק אנד הייד. הכוונה היא שמסופר על רופא שביום הוא היה עוזר לאנשים, מציל אנשים, ובלילה הוא היה הופך למפלצת, היה הורג אנשים, היה חייב להרוג אנשים. איך זה יכול להיות? מה זה השחור הלבן הזה? אז זה קצת ככה מסביר, לפי פרויד, ככה את שתי הכוחות האלו, שבעצם ביהדות אפשר מאוד, אני לא נכנס עכשיו לפרטים, אבל יצר הרע, יצר הטוב, כן? אז מי באמצע הזה שמחליט בין השתיים? בכל אופן, לפי זה, זה פרויד. אני יותר אוהב את הגישה הזה של, תחשוב על זה, שאנחנו כילדים, ילדים קטנים בין בייבי שהוא נולד, ומה קורה לתינוק? ההורים בעצם נותנים לו כל מענה. נותנים לו, הוא בוכה, נותנים לו שתייה. צריך להחליף אותו, לתת לו בגדים. עד איזשהו גיל 2, 3, אולי יותר מזה, ההורה, תלוי לפי ההורה, נותנים לו כל הזמן, נותנים לו את המענה שלו. מה קורה? מתפתח פה בתוך הילד איזשהו מחשבה שהכל נעשה בשבילי, הכל בשבילי, ואני ראוי לכל, הוא לא יודע משהו אחרת, כן? ועכשיו, מה קורה? נוצר איזושהי תחושה כזה של אני יכול לקבל מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה ואיך שאני רוצה. עכשיו, בדרך כלל כשמגיעים לגילאים יותר גדולים, 4, 5, 6, בוא נקרא לזה בן אדם נורמטיבי, מצליח להיכנס לעולם, למציאות, כן? הוא נכנס למציאות, הוא פתאום רואה שזה לא עובד בדיוק ככה, מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, אנשים מתחילים לתת לך כפות, כן? בגן או לא משנה מה. אז הוא מצליח להדחיק את זה בצד, פנימה, כן? וזה נשאר חלק קטן בתוכו, והוא מתחיל להבין אין אפשר מה שרוצים. המכור הוא מישהו שלא מצליח להדחיק את הקטע הזה, הוא מדחיק את העולם. במקום שהוא יבין שאני רוצה מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, במקום שזה יהפוך להיות קטן, הוא נשאר בגודל שלו, וכל העולם מסביב הוא מחפש להוריד את המציאות. הוא גודל, הוא כל הזמן חייב להשקיע משאבים כדי לתרץ המציאות. זאת אומרת, הנה שוב פעם, משהו מאוד מאפיין את המכור זה, שהוא לא באמת חי את המציאות. הוא ממש בהכחשה מטורפת. הוא חי במחשבה שלו, בדעות שלו. אם יוצא לך לשבת עם מכור ממש לעומק, אתה קולט שיש לו אמונות, דעות ממש מעוותות. זה בגלל שהוא משנה את כל המציאות, כי הוא לא היה לו את היכולת להשקיט את הקטע הזה שאני, מי שאני רוצה, איך שאני... זה מאוד אהבתי את הפירוש הזה. וואו, אז עשית לי פה בעצם ממש אסיפה של מלא דברים שמאוד מסבירים את השאלה ששאלתי לגבי הבן אדם שמתגלגל ברחוב. הבן אדם הזה חייבים לו. אז הוא היה נשוי, היו לו הורים, היו לו חברים, יכול להיות. וכולם לא הסתדרו לפי החליל שלו, אז הם לא בסדר. אתה יודע, זה נשמע כמו טמבל, סליחה על המילה, נשמע דיביל. נשמע כאילו איך אתה לא רואה את המציאות. אבל זה, עוד פעם אנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו לא מסתכלים עליו כטמבל. אתה זרקת פה מילה, אמרת מחלה, משהו חולי. כאילו, באמת הבן אדם סובל. יש לו כאבים, הוא חייב לברוח, וזה
חומות הגנה שלו, ככה הוא מתמודד עם הכאבים האלה, אז הוא יצר איזושהי הגנה טוב, אז אני אעוות את המציאות. בהחלט, בהחלט. מחלה זה רק מילה. אנשים מאוד מפחדים מזה. יש לך מחלת ההתמכרות. מה זה מחלה? תחשוב על זה. מה זה אומר מחלה? זה כמו שאני אומר לך, יש לך מחלת הווירוס. יש לך מחלת החום. זה מילה מפחידה, אבל הכוונה היא שזה משהו שהוא לא תקין בפנים. יוצר כאב אפשר להגיד גם. כן, יוצר כאב, משהו לא תקין. הבן אדם הזה, אתה הלכת על הקיצון. מישהו שזרוק על הרצפה, זה באמת מישהו שהוא כל כך עמוק בסבל, כל כך עמוק בהכחשה, הוא כבר אין לו יכולת לראות את המציאות. למה? כי אם הוא רואה את המציאות, הוא מבין את כל מה שהוא עשה, כל מה שהוא עבר, זה שווה למוות. תחשוב על זה. אם בן אדם באמת מודה ופותח את העיניים, רואה את המציאות, הוא מסתכל אחורה על החיים שלו, הכאב, הבושה, האשמה, להודות שהוא עשה טעות כל כך גדול, שגדול ממנו. עדיף לו להיות בהכחשה, עדיף לו להיות זרוק. בסדר, אנשים יגידו, הוא כבר סתם את היכולת הזה, מה יגידו עליו. וואו, אז האמת היא, הלכתי על הקיצון הזה, ואתה צודק, באמת לקחתי את המקרה הכי קיצוני של התמכרות, גם בהסתמך על כך שבסוף כל מכור יגיע לשם, לפי ההסבר מקודם, שזה מדרדר. נכון, רק מה? אנחנו לא רואים במציאות שכולם נזרקים וכולם, זה לא המציאות מה שרואים. אלא מה שכן רואים, ואנשים לא קולטים זה מדרדר מבחינת היחסים, מבחינת הבדידות, מבחינת הילדים. יש פה תוצאות שהרבה פחות נראים לעין. כי הרי אתה לא רואה מה קורה במשפחה השנייה, כן? אבל כשאני יושב עם אנשים, עם מטופלים, אני הרבה יותר רואה את התמונה מבפנים. משפחות שמבחוץ נראות מקסימות ובנתינה וחבל על הזמן, אבל כשאני יושב עם המטופל, אני מבין תמונה שונה לגמרי. אולי זה גם חלק מההתמכרות, אמרת מקודם גם, זרקת מכור ילד בעיקר קטן, הוא מכור לתשומת לב. נכון, זרקת משהו כזה, שמתמכר לזה. זאת אומרת, משפחה כזאת, יכול להיות שהאבא לא פיתח איזושהי התמכרות, או האמא, לא משנה, הילד, לא פיתח איזושהי התמכרות לסם מסוים, אבל הוא מכור תיתנו לי אישורים, תסתכלו עליי, תיתנו לי כבוד, תיתנו לי ערך, תיתנו לי מחיאות כפיים, תחייכו אליי כל הזמן. כן. תיתנו לי, אז בעצם זה גורם לו לייצר איזושהי תמונה מאוד מאוד יפה מבחוץ, שמאחורה הכל רקוב, וזה גם סוג של התמכרות, אפשר להגיד. בהחלט, קוראים לזה תלות יתר. זאת אומרת, זה נקרא תלות יתר, שבן אדם הוא תלוי באחרים. זה תלות יתר. אתה יכול להגיד התמכרות, אתה יכול לתת לזה שם אחר, בפסיכולוגיה יתנו לזה שם אחר. הכל אותו רעיון. בן אדם שהוא תלותי באחרים, הוא חייב את האישור. הוא חייב שיגידו עליו שהוא בסדר. הוא יעשה את כל דבר בעולם עד כדי המחיר, מה זה חייב? על המחיר של עצמו. שהוא יתלונן על זה שהוא עייף, ואין לו כוח, ולא מצליח, וכולי וכולי וכולי, ואנשים יגידו לו, תפסיק לרצות, תפסיק לתת כל כך הרבה. הוא לא מסוגל, אפילו הוא משמע את זה, הוא לא מסוגל לעשות את השינוי, כל כך הוא חייב את זה. זאת אומרת, טוב, אנחנו נבוא לזה, לשינוי, מה זה אומר להגיע להחלמה, אבל בעצם, כן, הבן אדם הזה מכור זה כל כך תלוי בזה. זה דווקא נראה לי נושא לעוד פודקאסט. כן. אני מאוד רוצה לדבר על הנושא הזה של התלות יתר, של כל מה זה אומר, איך מטפלים וזה. אבל לא נגיע לזה נראה לי היום, אנחנו כבר מתקדמים לסוף. אז הנה, עכשיו אנחנו מגיעים לשלב של איך מטפלים בזה. איך יש פה בן אדם, בוא נעשה שנייה תמונה, תקציר של כל מה שהיה עד עכשיו, וניתן לזה תשובה. היה לנו בן אדם, מכור, זה לא כמו שזה נשמע בעולם דווקא, זה איזשהו אופי מסוים, שהבן אדם מפתח, או שהוא נולד עם זה, זה לא משנה, שיש לו זה כן משנה נראה לי. זה כשאתה משנה? אומר, כן, כשאתה אומר מפתח, לא ממש מפתח, זה משהו שהוא רואים כבר מילדות שזה הטבע שלו, זה חלק מהאופי שלו. אז אתה אומר בהכרח שהוא נולד עם זה? לפי הרבה דעות הוא נולד עם האופי הזה. מה שהוא מפתח, הוא יכול באמת לפתח פגמי אופי, לעשות מריכוז עצמי משהו יותר ריכוז עצמי. אבל הוא נולד עם האופי הזה של הריכוז העצמי די גבוה. אוקיי, אז אתה יודע שאתה מחדד לי את זה. כן. אז יש לנו פה בן אדם שהוא נולד עם אופי שהוא בגדול, הכל יורד לשורש של הריכוז העצמי. קיצוניות יתר, לא משנה, בן אדם פה שורד, כואב לו מאוד מאוד מאוד, כתוצאה מהאופי הפגום הזה, אז אנחנו נותנים לזה שם של חולי, בן אדם הזה חולה,
כי כואב לו, כי יש לו אופי לא משהו, והוא פשוט בורח לכל מה שנותן לו חתיכה של שקט. לא משנה, זה יכול להיות כל דבר כמעט. כל דבר שנותן לו חתיכה של שקט, וזה בסוף הולך כל הזמן בירידה, זה מדרדר. כן. הסם צריך כל הזמן לגדול, אותו דבר שהוא נותן לו את השקט, חייב לגדול או להשתנות. זה יכול להיות שהוא פעם אחת מכור תקופה לאלכוהול, והוא רואה שזה דופק לו את החיים, אז הוא אומר לא, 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 לא. אז הוא הולך לא יודע, לסמים, להימורים, כל פעם הוא הולך משהו אחר, אבל עוד פעם מצטבר לך עוד ועוד ברקורד. נכון. הסבל הולך וגודל, והבריחה הולכת וגודלת, והמציאות שהוא יוצר לעצמו הולכת ומתעוותת כל הזמן לפי החליל שלו. בדיוק. חיים של בריחה. וואו, זה נשמע כמו מחלה. נכון. חיים של בריחה, החוסר יכולת להיות כאן, מי שאני בהווה. נו, איך מטפלים בזה? שותים קפה וזהו. יאללה, בוא נשתה קצת קפה, לחיים. כן. פה נכנסים, זה כבר סיפור ענק, מה זה, מי זה, מה זה מכור. הרבה בעולם הטיפולי לא כל כך אוהבים להגדיר את זה כמכור. לא משנה כל כך, זה בעיה. כולם מסכימים שזה בעיה. איך מטפלים בזה? יש הרבה שיטות. מה שהוכח כשיטה הכי מצליחה, מבחינת סטטיסטיקה, מבחינת אנשים שיכולים להעיד על עצמם שהם החלימו מזה, כי מאוד קשה לקחת סטטיסטיקה, כן? יש הרבה אנשים שיוצאים מהתמכרות, כמו שאמרנו, אבל הם לא קולטים שמות בבעיה הזה. אבל אנשים שבאמת יצאו מזה והחלימו מזה, קוראים לזה 12 צעדים, שזה בעצם מבוסס על תוכנית קבוצת תרפיה, תמיכה, ומבוסס על 12 צעדים שבעצם מאוד מאוד בקצרה הרעיון הוא קבוצה אנשים שהצליחו לקחת כל מיני, בוא נגיד טיפים, כל מיני התנהלויות שמאוד עוזר למכור. אתה יכול להסתכל על זה כשאתה נכנס לעולם הפסיכולוגיה או שאתה נכנס למשניות אבות, מסכת אבות, בדברי חז"ל יש לך המון דברים שם, המון טיפים. אם אתה שם אותם ברשימה, אתה יכול להגיע למאות טיפים שכתוב, אם אתה תעשה ככה, זה יעזור לך דברים מאוד טובים. אבל קשה מאוד לתפוס כל מיני, קשה לעשות סדר. ה-12 צעדים בעצם לקח 12 מהלכים שבתוך תוכנית ממש מתאים למישהו שיש לו התמכרות, וזה ממש עוזר לו. אז זה הוכח כעזרה הכי גדולה. כמובן יש הרבה דברים מסביב, אבל זה הוכח כהצלחה הכי גדולה. בשביל להגיע לשם, הכלל הראשון, אי אפשר לבד. זה הצעד הראשון הזה? לא הצעד הראשון, זה לפני זה. בשביל ללכת לטיפול צריך לדעת, אי אפשר לבד, צריך עזרה. זה דבר ראשון. עוד לפני שאתה בכלל מגיע ל-12 צעדים האלה. בדיוק. אוקיי, אז אתה אומר, השיטה שאתה מתעסק איתה, ואתה הקאוצ'ר מתעסק, זה הכלים שלך בעצם. הכלים שלי זה יותר מזה. אני לא רק רוצה 12 צעדים, כי אני מבין שלא לכל אחד זה בדיוק מתאים, לא כל אחד גם מסכים לזה. אני אוהב לשלב גם CBT שלמדתי. אני גם אוהב לשלב NLP למדתי. אני ראיתי שה-NLP פחות מתאים לדעה שלי למכור, צריך להיות יותר מחובר, יותר רגשי לזה, אבל אני לוקח כל מיני דברים. פסיכואנליזה מקודם זרקת. יופי, גם פסיכואנליזה אני מאוד אוהב, אז אני גם משתמש כל מיני דברים הבנתי, אז השיטה שלך היא מורכבת מהרבה דברים בעיקר 12 צעדים. 12 צעדים זה מיוחד למכורים. בעיקר 12 צעדים, ואז הרבה דברים מסביב, כן. אוקיי, יפה. עכשיו, אתה אומר, קודם כל זה לבוא לבקש עזרה. שנייה, צעד לפני. אמרנו שזה מחלה. מי מאפיין את זה? אני עכשיו חושב, אולי יכול להיות שאני סובל מההגדרה הזאת שאמרת, שיש לי אופי קצת משהו וקצת... אני הולך לפסיכיאטר, אני הולך לפסיכואנליזאי, לקאוצ'ר. מי מאפיין את המחלה הזאת? את הקושי, את הבעיה הזאת? שאלה טובה, כי אני חושב שהיום העולם הטיפולי הרבה יותר מודע לזה. ממה שראיתי מהניסיון ומה ששמעתי וחקרתי, במשך השנים, עד לפני, בוא נגיד, 10-20 שנה, בעולם הטיפולי זה היה פחות מוכר הרעיון הזה שמכור. המטפלים היו מטפלים במכורים, ולא היו מגיעים לתוצאות. הם היו זורקים את זה בעיה נפשית, לא היו מגיעים לתוצאות. היום העולם הטיפולי הרבה יותר מודע לזה, ואני יודע בפירוש שהרבה מטפלים, כשהם קולטים שהם מתעסקים עם מכור, הם יודעים כבר שהם חסרי אונים, שזה סיפור לעצמו, והם שולחים אותם לקבוצות. זאת אומרת, לתוכנית הזאת, שזה קבוצת תרפיה, שהיא מאוד חשובה לתהליך ההחלמתי של המכור. זאת אומרת, לאפיין
בדרך כלל מישהו שהוא באמת מכור ויש לו את כל המאפיינים של מכור, הוא לעולם לא ילך לא יודע אם לעולם, יהיה לו מאוד קשה ללכת למישהו תאפיין אותי. הוא יגיע לאיזשהו תחתית עד שיגיד איי איי איי, ואז הוא יגיד הצילו, ובתקווה שהסביבה שלו יש לו ידע, ינווט אותו למקום הנכון. יש הרבה מכורים שעושים טיפולי תרפיה לשנים, שנים, ומתקדמים קצת. אני אסביר לך למה. תרפיה זה כלי מאוד טוב. פסיכולוגיה. כן, תרפיה, פסיכולוגיה, כל העולם הזה. נקרא לזה טיפול רגשי, פסיכולוגיה, וזה כלי מאוד טוב לבן אדם. רק מה? כשמדובר במישהו שיש לו התמכרות, מה קורה? הרי דיברנו לפני כן שהמכור הוא בעצם מישהו שכל הזמן בורח. זה אומר שמי שבשליטה הוא לא בשליטה. זה ההישרדות שלו שהיא שליטה. אז מה קורה? הוא הולך למטפל, והמטפל מדבר איתו דברים מאוד טובים, אבל מי מדבר למטפל? זה לא שלמה שמדבר למטפל, זה כל הדעות המנווטות וכל ההישרדות. אז אתה מבין, יש פה איזושהי חומה מסוימת, לא נוגעים, לא מצליחים לגעת באמת בפנים. והרבה פעמים קורה ששנים על שנים אנשים הולכים לטיפול פסיכולוגי. והרבה פעמים הם מגיעים לתוכנית של 12 צעדים, לתוכנית שפתאום קולטים שיש פה באמת התמכרות, ופתאום וואו, בשילוב תרפיה זה הרבה יותר חזק. וואו, אז כאילו התרפיה יכולה לעזור לבן אדם, פשוט רק אם הוא יצליח באמת לגעת. כן, רק אם הוא יצליח להתמודד עם המחלת ההתמכרות הזאת. לעבור את החומה. לעבור את החומה הזאת, לשבור את ההכחשה, ולהגיד ברגע שהוא אומר, יש לי התמכרות, הוא כבר עשה חצי דרך. אז אתה אומר, בתשובה לשאלה שלי, אני מאפיין את עצמי. אם אני מכור, אף אחד לא יכול להגיד לי מסביב, כאילו. אנשים יכולים להגיד לי, תשמע, יכול להיות שאתה מתמודד עם זה, תלך תבדוק את העניין בקבוצות תמיכה. נכון? אני מאפיין את זה בסוף. לא פסיכיאטר, לא רופא משפחה. תשמע, אם אתה יכול לאפיין על עצמך, אתה במצב טוב. זה אומר שאתה, איך אומרים, מכור לייט. זאת אומרת שכן, יש לך התמכרויות, אבל זה לייט. זה לא ידרדר. כן, זה לא ידרדר לכזה מצב שאתה בהכחשה לגמרי. מאוד קשה לאפיין לעצמך. אני באמת עובד עם אנשים, הרבה אנשים שנמצאים בדיוק כמו שאתה אומר, במצב כזה שהם מנהלים חיים. יש להם חיים, יש להם משפחה, יש להם עבודה. אני קורא לזה מכור לייט. זאת אומרת, הם מנהלים חיים, הם לא בהכחשה מאוד גדולה, אבל מספיק בשביל להתנהל בצורה שהם יש להם התמכרות בצד, והם לא מודעים לרגשות, הם לא חיים את ההווה, אבל הם לא במצב כזה שהם ממש לא מודעים, אז הם יודעים להגיד על עצמם, רגע, יש פה בעיה. גם הם, בדרך כלל, זה האישה, או ההורה, או מישהו שדוחף אותם לעבור לעזרה. זה קטע מאוד מאוד קשה עם האופי התמכרותי, לבקשת עזרה, מאוד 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 נדיר שהוא יבוא ויגיד, אני חייב עזרה מעצמו. אז לכן, כשאתה אומר, אני מאפיין את עצמי, זה כמעט ולא קורה. גם אם הוא מאפיין את עצמו, הבקשת עזרה כל כך קשה וכל כך קשה לצאת מזה. בדרך כלל זה מסביב, זה בוא נגיד חברים שיש להם ניסיון בטיפול, רבנים, תמיכה מסביב שיש להם ניסיון בנושא, והם אומרים, תקשיב, משהו לא כל כך תקין. גם הרעיון שלנו זה להעלות את המודעות, ובתקווה שאנשים ישמעו את זה ויגידו, רגע, זה נשמע, אוקיי, בוא, אולי לחבר שלי, להורה שלי, אתה מבין? או אישה תשמע את זה ותגיד, רגע, בעלי מאוד מתנהג ככה, אז אולי צריך לבדוק את זה. אני פשוט ניסיתי כזה לשים את זה בתוך קופסה. מי מאפיין? בעצם הסברת את זה יפה. אנחנו פה יושבים עכשיו, ואנחנו נותנים לבן אדם שהוא כל כך עמוק בהכחשה, שישמע את זה, יראה איזה, קפוץ לו איזה פרסומת בטלפון, יראה את הסטטוס שלי, לא משנה. אז פתאום יגיד, רגע, מעניין לשמוע את העניין הזה. זה מודעות שהולכת וגודלת לאט לאט. כן. יפה. אני אגיד לך יותר מזה, לפני שאתה מושך. בן אדם מקשיב לפודקאסט הזה, שישאל את עצמו כמה שאלות, בשביל לדעת איפה הוא עומד. שאלות כמו שאלה בסיסית, אבל כנה, האם אני שמח? זו שאלה שלא הרבה אנשים יכולים לענות על זה. בכנות, בינך לבין עצמך. האם אתה מסופק, אתה שמח, יש לך מטרה, יש לך תכלית בחיים, יש לך שלווה, אתה חי את ההווה, אתה מרגיש חלק מהעולם. אם אתה עונה לא על התשובות, לשאלות האלו, אז יאללה, זה כבר אבחון. תתחיל לדבר על הדבר הזה, תתחיל לבדוק את זה גם. תחפש באינטרנט, תתחיל להקשיב דברים. יכול להיות שהוא יגלה שזה לא התמכרות. יכול להיות שהוא יגלה שזה, לא יודע, הפרעה נפשית, זה יכול להיות שהוא יגלה שזה משהו הרבה פחות. נכון, בהחלט. יכול להיות מלא דברים, אבל זה כן
קריצת עין. בוא תעשה משהו. בן אדם לא אמור לחיות בסבל. בן אדם אמור לחיות שלווה, חיבור לעצמו, לסביבה. לא להרגיש כאילו שהוא בתוך איזה בלון וכל העולם מתנהל מסביב. צודק מאוד. זה לא חייב להיות התמכרות, זה הישרדות. בן אדם לא חי את החיים, אז זה לא חייב להיות התמכרות. בן אדם לא אמור לחיות בהישרדות. רק מה, בדרך כלל, מישהו שבהישרדות יש לו יותר נטייה להתמכרויות. אז אוקיי, זה לא התמכרות מטורף, אבל חייב כל הזמן משהו, חייב. אתה מבין? הוא מהעבודה, עכשיו בלילה, מה עושים בלילה? לא יודע, חייב להיות או שקווה שיעור, או חייב להיות סרט, או אוכל, או משהו. הוא לא יכול להיות שקט, הוא חייב כל הזמן. לשבת רגע, כן, לשבת בסבבה, ולהגיד, איזה קפה טעים. או גם בלי קפה, פשוט לשבת. כן, להיות נוכח. איזה יופי, טוב לי. זה יותר מקפה, כאילו קפה יכול להיות שבן אדם מכור לקפה והוא בורח ל... נכון. תן לי את זה עם הקצפת, עם מה בדיוק. יפה, אז אנחנו כבר... כן. טוב, אז יש לנו פה... בנינו את זה יפה מאוד. אני רוצה לפתוח את ה-12 צעדים על השולחן. תסדר לי אותם פה יפה. אני רוצה תפריט. אני עכשיו גיליתי שאני מכור ויש לי בעיה שאני שורד ולא טוב לי עם עצמי. בוא תן לי תמונה כזה מלמעלה. איך עובדת התוכנית הזאת? איך עובד הקופסה הזאת? ככה תרוץ איתי על 12 צעדים מלמעלה ונסגור. בסדר גמור. אז נתחיל עם זה שה-12 צעדים לאו דווקא למכור. אתה תתפלא שדי קיים בעולם וזה נפוץ, שה-12 צעדים זה כשיטה עוזרת להרבה אנשים שלאו דווקא התמכרות. זה עוזר לחיים בעצמו. יש שם כלים חזקים מאוד שיכולים לעזור לבן אדם לאו דווקא עם התמכרות. אז ככה, ה-12 צעדים בנוי ככה. צעד הראשון בעצם אומר לבן אדם שזה הצעד הכי חשוב, זה לצאת מהכחשה. זאת אומרת, פרדוקס מאוד מאוד מעניין, שכשלמישהו יש התמכרות, אומרים לו תעצור, תרים ידיים, תגיד שאתה חלש. אתה לא יכול מול הכוח הזה הפנימי. עכשיו זה נשמע הזוי לגמרי, כי מה, אם אני מרים ידיים, מה קורה? יורים עליי, אבל לא. כשזה מגיע להתמכרות, ולאו דווקא התמכרות גם דברים אחרים, כשאתה מרים ידיים, אתה מפסיק להילחם, פתאום אין עם מי להילחם. זה כמו שאתה נכנס לזירה, שאתה מתאגרף עם מקצוען, כל זמן שאתה מנסה, הוא יוריד אותך, כן? תעשה מה שאתה רוצה, אין לך את המקצועיות. ברגע שאתה מרים ידיים, הוא יסתכל עליך, הוא לא ייתן לך בוקס. מה, אתה מרים ידיים, אז זה לא, אין פה מלחמה. זאת אומרת, יש פה משהו פנימי, שהוא מחפש את המלחמה הזה. ברגע שאתה בעצם אומר, אני עצרתי, זהו, אני חלש, פתאום נכנס פה איזשהו קטע מוזר של שקט. הקטע של הצעד הראשון זה להודות שאני חסר אונים. להודות שזהו, אין לי שליטה על העניין הזה. עכשיו, זה משהו שהוא מאוד מפחיד את העולם החיצוני, בעיקר החרדים, מתנגדים לשיטה הזאת ואומרים, מה, אתה אומר שאתה מכור לכל החיים, אתה אין לך שליטה, לא חייבים ללכת כל כך קיצוני. כשאני אומר שאין לי שליטה, השליטה הוא שאני מודה שאין לי שליטה. זאת אומרת, כשאני אומר אני חסר אונים, הוא גדול ממני, זה מחזיר לי חזרה את היכולת, אוקיי, להתחיל מחדש איפה אני עומד, מי אני עומד. למה? דיברנו על ההכחשה. דיברנו על זה שבן אדם הוא לא יודע מה הוא כן יכול, מה הוא לא יכול. הצד הראשון אומר לך, בוא, תרים ידיים, תעצור. אתה חייב להתחיל מההתחלה, אמרנו, תחזור חזרה, מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. בוא, אתה צריך להיות כנה עם זה. ברגע שבן אדם, כן. זה לא להרים ידיים להגיד, אוקיי, אז אני חסר אונים, אז לכן עכשיו אני אעשה מה שאני רוצה. נכון. זה פשוט להודות שאני לא הגעתי לפה כי אני אשם בזה, נכון? אני הבנתי נכון? אני הגעתי לפה בכוח של המלחמה הזאת, שעשיתי פה פעולה לא נכונה. אני לא אשם בכל מה שהיה. זה מהצעדים הבאים, להודות שאני לא אשם בזה. זה מגיע יותר בצעדים המוכרים. פה זה הרבה יותר קטע על שליטה. אני מודה שאין לי שליטה על ההתמכרות. אני לא יכול לשלוט על ההימורים. אין לי שליטה על זה. זה אומר... איך זה נותן לי שליטה? אתה בא להסביר לי איך להפסיק להיות מכור, ואתה אומר לי, תודה שאתה מכור ותלך לישון. מה... נכון. אתה אומר, לכן זה פרדוקס. כן, זה בדיוק פרדוקס. שאתה בעצם מודה שאין לך שליטה, וזה מחזיר לך סוג של שליטה. בוא, אנחנו לא מדברים פה על שליטה כמו שאנחנו חושבים, אני אגיד. אני לא הייתי מוסיף את זה בהתחלה, כי זה מבלבל. אני מודה, על הפשוט, אני מודה שאין לי שליטה על ההימורים. זהו, יותר אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר. פרדוקס מעניין. כן? אוקיי. וזה מחזיר לי פתאום את הקטע של השלווה. ברגע שאני מרים את הידיים, אני בבעיה. רגע, אם אני מרים ידיים, אני חייב... מה אני עושה עכשיו?
אני מגיע לצד השני. צד השני הוא בעצם בקשת עזרה. הצד השני הוא מבוסס על פתיחות, על הערך של פתיחות, שאני פותח את הראש ואומר, יש פה אנשים חיצוניים, יש פה משהו, קבוצה חיצוני שכן יודע מה הפתרון. אני נפתח לזה, אני לא סגור בראש שלי ואני יודע הכל ומבין הכל ואף אחד, לא. אני הרי הודעתי שאני חסר אונים. ברגע שאני מודה שאני חסר אונים, אז זה אומר שאין לי את הפתרון. אז זה אומר שאני בצד השני בא לבקש עזרה. ברגע שאני מבקש עזרה, פתאום אני נכנס גם לקטע של ענווה. אני נכנס לקטע של אני חייב להיות בענווה, אני חייב להוריד את הראש, להירגע. דברים מתחילים להשתנות. וזה גם לאו דווקא מכור, לכולם. כמה אנשים אני פוגש ביום-יום, כשאני מדבר איתם, כן? וזה לא משנה אם יש לי ניסיון או לא ניסיון, הם אומרים את הדעה שלהם. אתה מכיר את זה? כן? מה אתה עושה? אני קאצ'ר בהחלמה, בהתמכרות. כן, אז הם נותנים את הדעה שלהם, התמכרות זה הכל עניין של רצון. כן? ישר אומרים, זה לא קטע של מה אתה חושב, שומע, אולי לא, לא. זהו. אני צוחק כי זה אני כזה, אני ישר פוליטיקה, קח את זה לכל נושא ספורט, אני יודע, יש לי משנה סדורה על כל דבר, וזה רעיון, צריך כאילו פשוט להגיד, אני פתוח. לפני שאני זורק את ה-2 cents שלי, שנייה לשמוע. זה מצריך איזשהו ענווה. זה מצריך איזשהו אלמנט של, אני לא יודע כל דבר. יותר מזה, יש אנשים אחרים, יש דעות שונות, יש פה, הרי לא, לצאת מהריכוז עצמי, איך אמרנו. ברגע שעושים את זה, עוברים מהצד השלישי. הצד השלישי הוא בעצם כוח עליון, שפה נכנסים לקטע, התוכנית אומרת את זה, אני מוסר את עצמי, את החיים שלי, את הרצונות שלי, לכוח עליון, לאלוקים, כפי שאני מבין אותו. התוכנית בעצם מנסה להיות די ליברלית, כפי שאני מבין אותו. כי היא לא רוצה להיכנס לקטע של אלוקים, כי היא נותנת את החופש לכל בן אדם להחליט מה שהוא רוצה. למה? לצערנו, כחרדי, אז כחרדי גדלנו, לצערנו, לא תמיד האלוקים שהאמיתי מתפרש או מתגלה בבית כחרדי. לא כל הורה חרדי יש לו את האלוקים האמיתי ומעביר את זה. הרבה פעמים זה האגו שלו. הרבה פעמים יש פה, בכל אופן, זה לא האלוקים האמיתי. אז הצד השלישי זה בעצם להבין מי זה הכוח הגדול. חייב להיות פה איזשהו כוח שיכול לעשות בשבילי מה שאני לא יכול לעשות. הרי אמרנו בצד הראשון שאני לא יכול מול הדבר הגדול הזה. אז מי כן יכול? בוא נגיד, אם יש לי בן אדם כמו חונך או מטפל, הוא לא יכול לקחת את זה ממני, הוא יכול לעזור לי, ללמד אותי כל מיני כלים. הוא לא יכול לקחת את זה ממני. יש רק כוח שהוא מעבר להכל, שהוא יכול לקחת את זה ממני. שוב פעם, זה מוסיף לך עוד איזשהו קטע של שחרור, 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 שחרור. ואז מגיעים לצד 4, שזה צד חשבון נפש. לשבת ולעשות חשבון נפש על החיים. מה עברתי, מה עשיתי, איפה התינות שלי, הפחדים שלי, מה מניע אותי, מה האמונות שלי. צד 5 מתקדמים הלאה, יושבים עם בן אדם ובפני אלוקים, פותחים הכל. חבל על הזמן, זה צד שהצד החמישי בעצם נותן נוקאוט לבלגן שיש פה. פתאום מתחיל להיות סדר, פתאום מתחיל להיות קצת שחרור גם. כל מה ששמרנו בפנים, כל הסודות, הכל. גם אם עברנו טראומה, גם אם עברנו כל מיני דברים, לא מי יודע מה, משחררים, פותחים הכל. אחר כך עוברים לצד 6, אחרי שעשינו את כל הדברים האלה, צד 6 ו7 זה צד של בעצם נכונות וענווה של להבין את הפגמי אופי שלנו, ולהיות נכון ולהודות על זה ולמסור את זה. מבקשים מאלוקים שיקח את זה מאיתי. זה צעד מאוד עמוק, כי גם כשאני מבקש מאלוקים שיקח ממני את הפגם אופי של כעס, מה עומד מאחורי זה? מי מבקש את זה? הבקשה מגיעה ממקום נקי, או שזה בקשה מגיעה כי עכשיו אני מבין שהכעס לא משרת אותי להיות רב גדול. אם אני אהיה רב גדול עם כעס זה לא מתאים, אז אני רוצה שניקח ממני את הכעס, כי ככה אני אהיה רב יותר טוב, יהיה לי רושם יותר טוב. זה צעד מאוד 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 עמוק של כנות, שבעצם אני מבקש מאלוקים, קח ממני את הפגם אופי, אבל בענווה. תבקש את זה ממקום אמיתי. צריך לבדוק את עצמי מאיפה אני מגיע. צעד 8 ו9 זה רשימה של, עכשיו אנחנו יוצאים החוצה. כל היה עליך, בוא תצא החוצה למי אתה פגעת. איזה נזק אתה גרמת. תתחיל לעשות רשימה ותתחיל לבקש סליחה. תתחיל לבקש לעשות ניקיון, פסח. צעד 10 הוא בעצם צעד של תחזוקה יומי, שאומר כל יום תעשה חשבון נפש, מה קרה, ותחיה ברגע. אם טעית, תעשה סליחה על המקום. אתה מכיר את זה שאנחנו סוחבים איתנו
לא יודע, איך בן אדם יודע שהוא באמת עשה את העבודה, שכשהוא עכשיו נמצא עכשיו, באותו רגע, ולמשל הוא חתך בן אדם בכביש, הוא מרגיש לא טוב עם זה. הוא אומר, איזה באסה שעשיתי, חתכתי אותו. למה צעקתי על הבן אדם? למה עקפתי אותו? למה עניתי לאישה הזאת ככה? לא הייתי צריך לעשות את זה. זה סימן טוב. זה מראה שאתה כבר בצד העשירי, אתה כבר די עשית ניקיון, שאתה מודע לזה. והצד העשירי אומר, בוא תטפל לזה באותו מקום. אל תסחב את זה איתך. אנחנו לא רוצים עכשיו שקית עם המון אבנים. כזה דבר, פה קרה, פה קרה, פה קרה, פה קרה, פה קרה. אתה מכיר את זה שפתאום אחרי שבועיים אתה בעומס, אתה בא לך להתפוצץ, אתה לא יכול, אתה דיכאון. מה זה דיכאון? עומס. פה, צד עשירי זה כל יומי, תשחרר. צד 11 זה בעצם צד של תפילה, שאנחנו מתפללים בצורה נכונה. אנחנו בעצם מתפללים לאלוקים, אך ורק שיקח מאיתנו את מה שבפנים, כן? אנחנו לא מתפללים בעצם, תביא לי את זה, תן לי את זה. אפשר להתפלל שמה, אבל עוד לא. בוא, תגיע למקום שכשאתה מבקש אלוקים תן לי פרנסה, זה מגיע ממקום נקי. זה לא מגיע ממקום של האני, לשרת את האני, לכבוד ולכסף. לא, מגיע ממקום בריא. צעד 12 זה בעצם אחרי שהתעוררנו, אחרי כל העבודה הזאת, אנחנו יוצאים החוצה ומעבירים את המסר לאחרים. כמו שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו מדברים על הדבר, אנחנו מכניסים מודעות על ההתמכרות, אנחנו מעבירים לאנשים שהם סובלים שיש תקווה. יש תקווה. יש תקווה. יש תקווה. בן אדם שתקוע, יש תקווה, יש פתרון. ולהעביר הלאה את המסר. זו תוכנית מאוד מאוד גאונית שממש ממש... בכמה זה עולה להיכנס לכזאת קבוצה? אז ככה, הרעיון של התוכנית הוא חינם. חינם, אני בא, נכנס לקבוצת תמיכה, כולם משם בשבילי. בהחלט. זה בחינם. הדבר היחיד, קודם כל, זה תוכנית לאנשים שבאמת מכורים, לא סתם ברעיון. הם מכורים, זאת אומרת שיש לי התמכרות להימורים, לסמים, לאלכוהול, כל קבוצה יש לה את שלה. אם יש לי בעיה עם הימורים, ואני רוצה לעצור, אני יכול להיכנס לתוכנית, אפשר לחפש באינטרנט, אפשר למצוא אותם, קבוצת עזרה למאמרים, זה חינם, אין כסף, ושם יש את כל הפרטים, אני נכנס, אפשר להיכנס, יש רק תנאי אחד. תנאי אחד הוא הרצון להפסיק להמר. אם אין את הרצון הזה, אין מה להיכנס. טוב, האמת היא שזה נשמע הגיוני, כי אמרנו מקודם שבן אדם שהוא מכור בריכוז עצמי, ואתה הסברת לי עכשיו את כל ה-12 צעדים האלה, והצעד ה-12 זה לתת הלאה. זה סוג, וגם כבר זרקת בתוך ה-12 צעדים יציאה מריכוז עצמי, יציאה מריכוז עצמי. כל הדבר הזה זה בעצם התרופה לאותה מחלה שקראנו לה מחלה מקודם. אז הנה, אותם אנשים שהם בריכוז עצמי באים ונותנים בחינם ממה שהם קיבלו, כדי שזה התרופה, לכן זה נמצא גם בתוך הצעדים. זה חלק מהתרופה לתת פשוט הלאה. נכון, נכון מאוד. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. תודה רבה רבה, שלמה. היה אש. שמחתי מאוד שבאת. תודה על ההזדמנות.